מעניין אם זה ליאון בסרטון חדש ונוסף. אנחנו מחכים לזה כל הזמן, לראות אנשים חדשים ומגניבים ומוזרים, עושים דברים מוזרים בחדר כושר, כי מי לא מאיתנו ראה אנשים מוזרים ואמר לעצמו, מעניין מה הוא חושב כשהוא עושה את זה, למה לא עבר לו בראש לשאול בן אדם ולהגיד לו, שומע, אתה יכול לעזור לי אולי בתרגיל הזה, אני לא יודע אם אני עושה אותו נכון, אבל לא, הם עושים דברים מוזרים ואנחנו ביחד נראה דברים מוזרים. זה קרוב ל-12 דקות חברים, אני מקווה שיש לכם כוח וששתיתם קפה על הבוקר, ועכשיו גם שיהיה לכם כוח לראות את הסרט הזה, סרטון עד הסוף, ולא להירדם באמצע. התחלנו. מה הוא בועט בטי-רקס? מה זה, הבן של ברוס לי? יפה. הוא גם שם את המסכה הזה של הנינג'ה. הוא כנראה זה פורים עכשיו, אז הוא, אתם יודעים. אם עכשיו הבחור הזה נראה, לא נראה לי שהוא יודע לעשות דדליפט טוב, אבל בואו נראה. יש גם שם אחלה נקודת חן. גברי. עדי. אוי, לא, לא, לא. עדי. אני הרגשתי את זה בגב שלי. נהיה לי כאבי גב. וואו, מה זה זה? זה ספידי גונזלס. מה, הוא עושה תחרות מהירות עם עצמו? What the fuck? קודם כל, זה מה זה לא טוב בעליל שהוא עושה את זה? זה מה זה לא מקצועי ולא בטיחותי לאנשים שמתאמנים בחדר כושר, שאני מאמין שהחדר כושר פתוח. כאילו, דברים כאלה עושים בשעות שאין אף אחד, או שעות, נגיד, שאתם יודעים שזה סגור לסגור את החדר כושר לשעה שהוא יתקן את זה או משהו. הגיצים האלה, בן אדם יעוף, זה יכול לעוף עליו גם. איזה הזוי? אז היה. כנראה שהוא לא יודע להחזיק את הטלפון כי כואבת לו היד, אז הוא מתאמן על להחזיק את הטלפון הרבה זמן, שהיד שלו לא תיפול. הגיוני. כמה זה לא נכון בכמה צורות שונות, גם הגב, גם יד אחורית שלו בקושי עובדת. אבל בסדר. סך הכל בחור טוב. מה הוא עושה באמת? הוא סתם מחכה? מה, עם מחשב נייד שמה? הטפה? כן? עם אייפד או לפטופ? בטח יש את תקופת מבחנים, אז היא רוצה להספיק הכל, בגלל זה היא מתאמנת, כי היא לא רוצה להיות שמנה עם כל הסופגניות שהיא טוחנת, והמילקשייקים והבלגנים, ותמיד יודעים, תוך כדי בלימודים אתם אוכלים חטיפים ובלגן ובמבות, נוגת. אז היא רוצה להספיק גם את החומר הנלמד. היא לא רוצה לחשל במבחן ולעשות מועד ב'. מה פתאום? למה? וואו, ולמה הוא... We're in the fucking gym, dude, and this dude's... אולי הוא in the fucking NSYNC. אולי הוא בסטודיו של ריקודים, אה? חושב ככה. הרי הוא חושב שאנשים מתאמנים עם משקולות, אז הוא מתאמן על ידי ריקודים. בסך הכל הכל לגיטימי, מה? כל אחד עושה מה שהוא אוהב. Sparkles. That's good, sparkles. כן, די... זה די מצחיק כאילו, אבל... אבל ככה זה, אין מה לעשות. למה היו להם קצות האצבעות למעלה אבל? אם שמת לב בחזרה הראשונה עלתה עם קצות האצבעות. ולמה כולם גאים בה למה כולם גאים בה שהיא עשתה על כיסא שכאילו זה כלום תנועה? כנראה ככה זה בקרוספיט. סתם. וואו, מדהים. לקח הרבה רטלין והוא צריך לפרוק את כל האנרגיות שלו. אגב, העריכות, אני לא עושה פה עריכות של מייקל ג'ורדון מדבר וזה... וואו, מטורף. איזה טווח תנועה, כאילו, מה לעזאזל, אח שלי. אנשים פה ליצנים. ואף אחד לא אומר כלום, כאילו, אנשים חושבים שזה רגיל. ככה עושים. ומה זה לזה? מה יש לו סינטול ביד שמאל כאילו? תראו איזה גול נפש הסינטול הזה. והוא בטוח יעשה טווח תנועה ששואף
לכלום. לא, דווקא לא. דווקא אם הוא היה מוריד טיפה יותר למטה, כאילו היה סבבה. למרות שהסינטרו הזה על הפרצוף, גול נפש פשוט. כל הזרקת שמן הזה בתוך השריר, שהוא נראה כאילו יש לו שרירים בכלל, תראו איזה גול נפש, ראיתם? מה זה עבודה? וואו. הוא היה ציפור בגלגול הקודם. טוב, מה יש פה? איזה יופי. זה בטח פעם ראשונה בחדר כושר, אז הם מתלהבים שכאילו, אתם יודעים, הם עשו סט אחד, קיבלו פאמפ ביד קדמית, והם עושים ככה. אני שפיץ. אני תותח. תראה כמה, 30 קילוגרם של שריר אני עכשיו עשיתי לעצמי. תראה. זה בטח המדרכים צוחקים עליהם, שמים את הסרטון הזה במחשב כזה, מרצים צחוקים. יאללה, אינסטגרם, 300 טאגים, muscles, motivation, sweat, gym. למה? זה מכונה שנועדת לכתפיים כאילו ועושה יד קדמית באופן מוזר. הרי יש לכם תמונות כאילו במכונה מה אתם אמורים לעשות. אז הוא כנראה לא ראה את התמונה. היא מתאמנת קשה וחזק. בטוח יהיה לה תוצאות. עם הטווח תנועה הזה כאילו יהיה לה תוצאות 100%. יהיה לה רגל של דינוזאור. מה הוא מתאמן על להתגלש במגלשה בקיץ? מה זה זה? אוקיי. מעניין. אנשים ממציאים פה תרגילים כאילו לא יודע מה. יש לו אחלה קרס, זה אני יכול להגיד לכם. הוא בנה קרס טובה עם כל האוכל. אימונים קצת פחות. אגב, חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שהעריכה של הסרטון הזה אני לא עושה. הקולות של רוני קולמן ברקע, עם יאי ברי, זה גם אני לא עושה, וגם את מייקל ג'ורדן שהוא אומר, get some help, אני גם לא עושה. אז אני רואה סך הכל איתכם את זה, אז כאילו, אני גם, יש דברים שזה לא קשור כל כך בעריכה, אבל יש גם כמה דברים שזה כן קשור. אז יוצר הסרטון, שזה OA Fitness שמעלה את הסרטונים על בסיס שבועי, אז אליו אני מגיב. אז זה הכל, בואו נמשיך. משקן, קשה לו. משקל כבד. זה בטח מהאנשים האלה שאומרים לכם, אז סט אחרון שלי, אני לא אוכל, קשה לי. זה היה טוב. זה היה טוב עם המכנס שנפל בסוף. וואו. מעניין אם זה היה כאילו מקום עם אנשים אחרים ובחדר כושר, אתם יודעים, נשים גברים כזה ולא חדר כושר פרטי. אוקיי, אז הוא אומר בסרטון שזה 8 בבוקר וככה חדר כושר נראה. עכשיו אני חייב לציין, כן, אני לא בן אדם רע, כן, אני גם מדריך בחדר כושר ועוד מעט אני עובר לעבוד במקום חדש שנפתח. זה פשוט גועל נפש. אנשים אחרים שבאים להתאמן רואים את כל הדברים האלה לצפה ופשוט אומרים לעצמם, מה זה אחר הזה? מה, אנשים לא יכולים להחזיר אחריהם את המשקולות למקום? כאילו, אתה גבר, פשוט תחזיר למקום, זה הכל. כאילו, לא משנה מי, אישה, גבר, כל אחד שהוא מתאמן, רוצה שהמקום שלו יהיה נקי ויהיה מסודר. לכו תדוגו, יש מיליון ואחד סיבות למה, אולי לא היה מדריך באותו יום. כאילו, סליחה, אולי כן היה מדריך באותו יום, אבל הוא היה צריך לעזור למישהו שהיה עסוק. אני לא, יש כל מיני אופציות, כן, אבל לכו תדעו מה באמת קורה. כן, על הפנים. זה מחלה, זה מחלה אצל כולם ככה. Such inspiration. Look at it. What a fucking shit. כן, זה גם קורה, משהו הרע. וואו, הוא מתפלל אלוהי הגיימס. איך יש שם את הביצים לעלות כאלה סרטונים לאינטרנט? אני לא מבין את זה.
הם יודעים שזה חרב, אנשים... זה אולי, אולי בטח האנשים האלה מעלים סרטונים שלהם עושים דדליפט וסקוואט, ורק את התגובות הטובות הם משאירים, וכל שאר התגובות שהם אומרים שהם, אתה תקשיב אח שלי, אתה אידיוט כאילו, והם מוחקים. זה כנראה, זה המצב. אוקיי, הוא מתכונן לגשת למשקל. אח שלי, אני מאמין בך, קדימה, תן בראש. אתה מסוגל לעשות את זה, יש לך חגורה. A few inches later. נח 7 שעות בין סט לסט ועושה טווח. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Eventually. כן, זהו. סוף סוף הגיע הרגע. האם אתה תצליח? בסוף יעשה איזה טווח תנועה של גוזל מת. זה מה שנראה לי, במיוחד עם העמידה הצרה הזאת. ובסוף נכשל. וואו, למה הוא עושה את התרגיל הזה ככה? כנראה שאף אחד לא הסביר לו איך עושים לחיצה צרפתית. אולי זה משהו, אולי זה תרגיל חדש, אני לא יודע עליו. צריך להיכנס לאינטרנט, לחקור מה זה. טוב, זה בטוח, כאילו, הם עשו את זה בכוונה. מלאך הדמבלים זה נקרא. אגב, זה רוסים מדברים ברקע, אם אתם... כאילו, אפשר לצחוק עליי איך שהוא עושה, אבל הוא עושה בסדר, כאילו, מבחינת התנועה. הנה... אוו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 ו
was looking at me. That's what I'd have done. כן, זה גם קורה. מסכן, קיבל מכה. מה היא מנסה לעשות? כאילו, מה הדיבור? גברת, מה הדיבור? היא תחליק עכשיו. כל הכבוד, כל הכבוד. יפה, אהבתי. בסדר, לא נורא. מה, לא הבנתי, מה קרה? נפל עליה משקולת כאילו? על ה... על האצבעות? מה זה? מה זה? כנראה מריפים בן אדם על זה שהוא מה? אפס. אוקיי. אתה מבין אח שלי, זה אגו. אין מה לעשות, זה אגו. אתה לוקח משקל יותר מדי, אתה לא יכול להרים אותו, אתה הולך איתו קצת, ואז אתה נופל. טוב, זה אנשים מבוגרים, זה בטח הוא הרבה זמן בלי לשכב, הוא לא שכב עם אישה הרבה זמן, אז הוא מוציא את זה על המכונה. טוב, זה אלה שמשקיעים על ביגוד ספורט מטורף, נעליים מגדיבות כאלה של אימונים והכל, אבל הם אלה שלא יודעים להתאמן, עושים טווח תנועה של לא יודע מה. יש אשכרה שתי אנשים מהצדדים שלו והם לא יכולים להגיד לו, תקשיב, אתה אידיוט. כאילו מה, רד יותר למטה, רד נמוך. ואז הוא פרסם באינסטגרם שיש לו אימון רגליים רצחני רצח. עבדתי רגליים היום, קשה, אני הולך לבכות, מת לישון 12 שעות. מטורף. וזה היה סרטון, רבותיי, אני מקווה שיהיה לכם שבוע מצוין, ונחכה לפרקים הבאים.